אני אשאל אותו שאלות. אל תשים את הקטע הזה. איזה קטע לא לשים? אני אשאל אותו. מבין? אבל כדאי מאוד שלא תכניס את הקטע הזה. נסיה, איך את חושבת שאפשר לשפר? לא נסיה. לא משנה איך קוראים לך, תקשיבי, איך את חושבת? ועכשיו, אוקיי, תעשו מצח עד מצח ואני אעשה קלוז-אפ. תעשו מצח... בוא ניקח פיסת נייר, נראה כמה נכנס. בוא ניקח את התפוזים. תראו, זה גודל של בקבוק ליטר וחצי. אוקיי, בוא נעשה תחרות מצחים. זה המצח של עמית. וזה המצח של יוסף. מה לדעתכם? אייפון 4 יהיה אייפון 4S. את רוצה לפרוח תברחי, כי הכל עובד אצלי. ואם את רוצה לשמוח תברחי, כי כל כך מטריד אותי מה זה להיות בך מאוהב. אני אגיד לך משהו, אין השוואה של מדריך בטכני למורה. אתה עובר בקורס שלך, שבוע שקוראים לך על דיבור בציבור. אתה לא תראה כאן אפילו את המדריך הפחות טוב מלמד יותר ממורה טוב. זה פשוט מדהים איך המדריכים של הטכני יודעים לעשות את העבודה כמו שצריך. זה עולם אחר, המדריכים של הטכני שולטים. תראו, לוגין, זה 25, מוריאל בי. רותם, דניאל. שעה, שממה. תודה רבה. 9,000 קרונות כדי למצוא מקום. הולכים בחור, זה מה שקורה. יכולים להשתגע. צלם איפה כמו עבדים. עבדים! עבדים!
סובלת מבעיות זיכרון? מתעצבנת מהר? אדישה? כן! בשביל זה פארקינג בע"מ המציאו לכם את החננומטר! חננומטר, עיטורן שלוקח אותך בדרך המלך. טוב, חבר'ה, המוצר שלנו, כמו שהבנתם, עיטורן בעצם שאנחנו מכינים את האוטו באיזשהו מקום, אנחנו חוזרים, אנחנו לא זוכרים איפה, אנחנו מפעילים איזשהו מכשיר והוא מוביל אותנו אל הרכב. החברה שלנו זה פארקינג בע"מ, והמוצר קוראים חננומטר. אוקיי, מקור המילה חננומטר מורכב משתי מילים, חנייה ומטר. אין לנו מושג למה זה יצא חננו, אוקיי? חנייה, מכיוון שמטרת המוצר היא לקחת את הלקוח מהמקום שהוא נמצא אל מקום החנייה המבוקש. מטר זה סופר את המרחק שלך ליעד המבוקש. עוזי! 2:30! וואי, צריך לפני חצי שעה לשמירה! וואי, עלייה! מה אני עושה? וואי, מה אני עושה? וואי, צריך לשים... וואי! כל זה למה קורה? אם... מסכנה חברה שלך. שימו לב לשקט. בוא'נה איזה יופי! מרגיש רענן. בוא נראה, קמתי בזמן. אני אעלה לשמירה שלי עכשיו בכיף. עץ ארגוני, מנכ"ל החברה איליה טסלר בכבודו ובעצמו, סמנכ"ל השיווק זוהר, סמנכ"ל תכנון ופיתוח דני, יועצת ארגונית קורל, א' לוגיסטיקה ויועצת מנכ"ל דניאלה, יועצת מנכ"ל עוזרת מנכ"ל, מנהלת חשבונות מוריאל. עכשיו אני נגיד ערני יותר. וואו! יום למחרת! יום למחרת! כעבור יומיים. אחרי יומיים! אחרי 3 ימים! אני עדיין ערני! אין לו מה לעשות. אחרי 4 ימים! גיבורים! פמלה, קדימה, אנחנו רוצים אותך, קדימה! כן, בטח. כן, בטח, גם היא לקחה את הכדור! היא לקחה כדור אחר. אחרי שבוע! אותו דבר! קדימה! אני לא צריך קפה, מה זה קפה? אני לא צריך את זה, יש לי את הכדור! זהו, נגמר. הסופרפיל! הכדור בשבילכם!